ערב טוב לכל המאזינים. בשעות האחרונות הגיעו לידינו דיווחים כי בתקופה זו, בצל המלחמה, תחת הידיעות הקשות המתקבלות יום יום מרצועת עזה, החיים כאן נעשים קשים ומורטי עצבים יותר ויותר. אווירת האבלות ברחוב הישראלי גורמת להורדת המורל בצורה משמעותית בעם. אם יבוא מישהו ויפיח בעם תקווה, הוא יציל את המצב, כך אמר אמש בכיר בפיקוד העורף. וכעת, בנימה קצת יותר שמחה ועניינית, אנחנו נשמע את כתבנו לענייני משברים, יאיר שוברי, לגבי החדשות הטובות שבכל הסיפור הזה. שלום לך יאיר. ערב טוב, אודי. מהן החדשות הטובות שאתה יכול לספר לנו? ובכן אודי, צריך לומר כך, החדשות הטובות הן... יאיר, אתה איתנו? איתכם. ובכן, טוב, תודה, לילה טוב יאיר, שנשמע רק בשורות טוב. ערב טוב. הכל סבבה? אותך אחי? מה יש לי פה לך? מה שלומך אחי? מה, עוד אחד, מה? יש להם מלא. מה זה? מה קורה לי? לא! יואו, איזה חלום. יהיה מלא. יואו. הלו יהודה? הלו אחי? תשמע, אתה לא מבין איזה חלום חלמתי עכשיו. חלמתי שכל האנשים ברחוב מדוכאים ולאף אחד אין כוח לכלום ובסוף הדיכאון הזה תוקף גם אותי. כן, באמת עכשיו עשו איזה משדר חדשות שאנשים הופכים להיות מדוכים וזה. בוא נעשה איזה משהו בסניף. מה, המלחמה עכשיו, מי ישלח את הבן שלו לסניף? כולם, מה, לא שמעת? כולם מוצאים איזה משהו עכשיו שירים את האווירה. טוב, אז מה נעשה? לא יודע, איזה פרויקט סניפי. יש לך רעיון? אז נעשה שבץ ונראה מה הם אומרים, נעשה. יאללה, תקרא לי כולם. טוב, ביי. בסדר, חניכים לא אמורים להיכנס לחדר צוות, יש שם ציוד, יש שם דברים רגישים, ובתוך מדריכים זה תפקיד שלכם לאכוף את זה. אוקיי? אז זו הנקודה שרציתי לדבר עליה. נקודה הבאה. טוב, זו נקודה חשובה. להסתכל עליי, עיניים אליי, בוקר טוב, יהודה. אז ככה, רצינו טיפה. כולכם ראיתם את המבזק חדשות האחרון. המצב המורלי של עם ישראל בקנטי. כן, כואב לי. בתור סניף אריאל, סומכים עלינו להרים את הרוח של העם. אוקיי? צריכים לעשות איזה פרויקט גדול, איזה משהו ענק, שירים איתנו רוח, אוקיי? אז יאללה, פופקורן, זריקו רעיונות. נראה לי שהחניכים צריכים קצת ללמוד על המצב במלחמה, על הנופלים, שיהיו באבל ככה עם כל העם. אני חושב שצריך נושא מחזה, משהו חשוב, שנעשו בו במשך כל החודש. וואי, צריך שזה יסתיים באיזה אירוע ענק, זה מה שאנחנו רוצים. שבטים וזה. שלא יהיה אחד בצפת שלא ישמע על זה. כן, שיגע בלבבות של האנשים. אוקיי, אז אנחנו עושים חודש כזה. למישהו שם? נראה לי שמה שבתכלס אנחנו עושים בחודש הזה זה לעשות לאנשים קצת סדר. לתת להם להבין שמה אנחנו עם אחד שם. כן. אז חודש סדר כאילו? לא, זה לא קליל, צריך משהו מחזק, משהו יפה. אז חודש ארגון. טוב שלך. טוב. אז רגע, למישהו יש נושא? מה שאנחנו אומרים לחניכים להבין בעצם זה שכולנו עם אחד, כולנו אחים, צריך משהו על אחדות כזה, לא יודע. יש לי שם. הרי אחדות אבל. החודש זה על עם ישראל. אז נקרא לו, אני שייך לעם. וואו. אני שייך לעם,
הכי עתיק בארכיון, אני שייך לעם שלא הבין כל היסטוריון, אני שייך לעם, אפילו הטבע מתחתיו, אני שייך לעם שים גדול נס מפניו, אני שייך לעם שעוד יזכה לראות הסוף, אני שייך לעם שעליו פלסף כל פילוסוף, אני שייך לעם שהיגיון בו לא תופס, אני שייך לעם שבשבילו נברא הנס, אז מה נשתנה העם שלי מכל העמים, מכל העמים שבכל הימים. זה לא נראה לי צילם! זה רק עכשיו התחיל לצלם! סיימנו? אחי, לא נראה לי לצלם עד עכשיו! לחצתי! אני לחצתי! בוא נפ... די. תבדוק. אתה התחלת רק עכשיו, נו. אני התחלתי לפני! תתחיל את זה מההתחלה, באמא שלך, נו. תבדוק את זה מופעל. לא, אני עושה מספיק בשביל. אתה אמרת, הם אמרו לי, אבל לחצתי פעם אחת, איזה מצלמה. כאילו לוחצים פה! אז איפה לוחצים? כאן למטה. כאן, רואה פה סמן אדום? עליו, אתה לוחץ. באמא שלי! הוא אומר לי